דודו! אוסי, מה העניינים? איזה יופי, איזה יופי. יופי שבאת. תראה, דפנה. תודה. מה המצב? היינו בסביבה, אז קפצנו. חבל, אנחנו בדיוק יוצאים. באמת, לאן אתם הולכים? לזה, לקניון. לקניון. ראיתי שם נעליים מדהימות בדרך מהאוניברסיטה וגדי מתעקש לקנות לי אותה. באמת, גם אני צריכה נעליים, למה שלא נלך איתם לקניון? נלך איתכם לקניון. זה בסדר שנבוא איתכם? כן, אבל אחרי זה אנחנו פשוט קופצים איכילוב. לדודה שלי היא בשיקום אחרי התקף לב. הם הולכים לאיכילוב. איזה קטע, סבתא שלה באיכילוב. נכון, סבתא שלי מאושפזת שם עם דלקת ריאות, חשבנו לבקר אותה מחר, נלך היום. אז נלך לקנות נעליים ואחרי זה נקפוץ לאיכילוב. אבל לא, העניין הוא שאחרי זה אנחנו הולכים לזה. אנחנו הולכים לשבעה של מני זקס. אבא שלו מת. אבא של מני זקס מת? לא ידענו. אי אפשר לא ללכת לשבעה של אבא של מני זקס. סגור. הולכים לקניון, אחרי זה לאיכילוב, אחרי זה לשבעה של אבא של מני זקס, אחר כך נחזור הנה, נשב, נדבר, נאכל משהו, אה? טוב, אז ניסע באוטו שלנו או שלכם? שלנו. מה זה משנה? אני בשירותים שנייה. כן, גם אני. אנחנו נולד עוד 2 דקות, אנחנו למטה. זה 2 דקות דקה, אנחנו מחכים למטה. אוקיי, ביי. להתראות. מי זה מני זקס? אני יודע מי זה מני זקס, ראיתי איזה מודעת אבל ליד הסופר, מני זקס. אחרי שתחשוב על משהו, כי בינתיים ממש הברקת. מה עושים? אני לא יודע, אין לי מושג, מה עושים? לא יודעת, בינתיים גם דודה שלך הגיעה לבית חולים, זה מדהים איזה דמיון פורה יש לך. מה רצית שאני אעשה? אני ידעתי שהם ידבקו ככה? חבל שהאירוע הזה לא מצולם כי אף אחד לא יאמין שזה קרה, מדהים לאיזה טמטום הכנסנו את עצמנו. מה עושים? מה עושים? נו! טוב, אין ברירה, רד למטה תגיד להם שאנחנו לא הולכים. ואחר כך להגיד להם לעלות הנה בחזרה. אתה רוצה שאני אגיד להם את זה? כן. תשכח מזה. דפנה, מה עושים? נו, דפנה! כבר התייבשנו למטה. אתם יורדים. פשוט הייתה לי שיחת טלפון נורא חשובה, דחופה מאוד. זזים, נו? יאללה, זזים. בכיף, בכיף. בזמן שהם מכניעים, אנחנו בורחים להם. לא נעים, אמרנו שנחכה להם. נגיד להם שאיבדנו אותם. טוב, יאללה, בוא נסתלק מפה. מצאנו חניה בצ'יק. אז איפה חנות נעליים? הנה, פה, זאת. תזכרי, קונים רק נעליים. רק נעליים. יאללה, קדימה. לקוחות נכבדים, אתה קולט, אתה הולך לקנות לי נעליים. נו, בשבילך זה כמו סקס. לפחות את קיבלת מה שאת רוצה. אתם באים? כן. תגידי, דפנה, יש משהו שלא קנית? זה פיצוי. פיצוי על מה? לא יודעת, כללית. פיצוי. נו, אתה מכניס אישה לקניון, אתה לא יודע למה לצפות. גדי, זה בתשלומים. דפנה, העיקרון בתשלומים, שצריך לשלם אותם אחר כך, בשביל זה קוראים לזה תשלומים. זה מהפועל שלם. שיל, למד... אני חושבת שאיבדנו אותם. רק זה שווה את כל הכסף. בוא, רוץ. לאן הלכתם? כבר חשבנו שאיבדנו אתכם כבר. יאללה, קדימה, לאיכילוב. מה עושים עכשיו? לא יודע. אמרת שדודה שלך פה, איפה נמצא לך עכשיו דודה? אין לי מושג, מאיפה אני יודע? לא יודע. גדי, מצאת את הדודה עם ההתקף? הדודה! דודה! שלום! דודה, מה שלומך היום? שלום, דודה חנה! איך את מרגישה? דודה חנה, את נראית נהדר היום. תראי, אלה חברים שלנו, אוסי ודודו. אני דודו, וזאת אשתי אוסי. שלום, נעים מאוד. זהו, נזוז. מה כבר? לא, אסור, זה דבר ראשון שלומדים, זה אסור להיות איתה הרבה. זה נורא מעייף אותה. שלום, מי אתם בבקשה? למה? זה האחיין שלה. אתה האחיין שלה? מה? למה? כן? חכו כאן בבקשה. האחיין שלה. תחתום כאן בבקשה. למה? תחתום בבקשה. אין לי עט. לי יש עט. איפה? פה למטה. יפה. אתה יכול לקחת אותה. מה זה? הבגדים שלה.
ותדאג שהיא תגיע מחר לבית לוינשטיין עד 10 בבוקר. למה בית לוינשטיין? זה שהיא מאושפז פה כבר יותר מחודש וחצי, היינו בטוחים שאין לה אף אחד, אין לה משפחה, אין לה אף אחד, אבל מסתבר שיש לה אחיין. אתה אחיין, אה? אני אחיין. אז קח אותה בבקשה. הבעיה היא שאין לנו מקום בבית, מה אם יקרה לה משהו? אנחנו לא מבינים ברפואה. תראי, אני רוצה לשאול אותך ובעלך שאלה. כן. אתם אסקימוסים? לא. אצל אסקימוסים נהוג להשאיר את הזקנים רחוק בשלג, שימותו רחוק, אבל אתם אומרים שאתם לא אסקימוסים. לא. אז מה אתם? יהודים. גרים בקוטב הצפוני. לא. אז איפה אתם גרים? בנאות אפקה. קח את הדודה שלך לנאות אפקה וטפל בה כמו שצריך. חוצפה. אוסי, את לא הולכת לבקר את הסבתא שלך? כן, היא פה בפנימית ד' פה ממול. בוא, דודו. תוך 2 דקות אנחנו חוזרים. אנחנו מחכים לכם למטה. יאללה, בוא נעוף מפה. ומה איתה? תשאיר אותה כאן, מה אתה רוצה לסחוב אותה הביתה? נו יאללה. משם. העבירו אותה לקפלן. נצא לה כבר מחר. קדימה, לשבעה של מני זקס. לא מכירה אף אחד. אני מכיר. מה לא משתין עוד שנייה, אני מתפוצץ. שלום. תודה שבאתם. שלא תדעו עוד צער. שלום. אתם... דפנה וגדי, וזאת דודה שלי חנה. תודה רבה שבאת. אוסי ודודו. דודו. שלא תדעו עוד צער. בואו, שבו. ככה בגילו. בן כמה הוא היה? 97. איי. כן, הגוף זה מכונה. כשהוא נגמר, הוא נגמר. נכון מאוד. איך זה קרה? הוא ישב לראות טלוויזיה. שלח יד לקחת את השלט. רצה לראות פספוסים, באמת. אין, עוד אף אחד לא יצא מהעולם הזה חי. כן, נכון מאוד. אז איך הכרת את אבא של מני? איך? מה? איך הכרת את אבא שלי? איי. הוא שואל, דפנה, איך אני הכרתי את אבא שלו. נו באמת, איך הכרת את אבא שלו? תראה, זה היה פעם אני לא, בכלל לא. זה... הוא הכיר אותו מהעבודה. מהעבודה? מהעבודה הוא הכיר אותו. הכרתי אותו מהעבודה. מה אתה עושה? גדי כותב לקנובלר. מני, אבא שלך עבד אצל קנובלר? ממש לא. אבל הוא אומר שאבא שלך עבד אצל קנובלר. מי? אבא שלי לא עבד 30 שנה. אני הכרתי את אבא שלך עוד מהתקופה שהוא עבד. הכרת אותו מהאטליז. מהאטליז, הכרתי אותו מהאטליז, בוודאי. אז מאיפה? מהאטליז. אני בתור ילד הייתי הולך עם אמא שלי שהייתה הולכת לקנות בשר באטליז. אז גרתם בראש פינה. למה ראש פינה?
גרנו בראש פינה. האטליז, הוא היה בראש פינה. גלי, חשבתי שגדלת בהרצליה. אני יודע מה בלבל אותך, אוסי. שהוא אמר אטליז, זה לא היה אטליז. זה היה מה אמא שלי הייתה, אטליז היה כל כך... מה שאמא שלי הייתה נוסעת במיוחד לראש פינה כדי לקנות בשר לגולש. אמא אמר לו, אמא תעשי גולש, היא אמרה, טוב, אז נוסעים לראש פינה. איזה אטליז. איזה אטליז זה היה? הוא אומר לכם אטליז, זה אטליז, זה... בכל הגליל לא היה כתף בקר כמו אצל אבא שלך, והקבנוסים הקטנים עם הצנובר, די, גדי, תרגע. אז אתה הכרת את אבא שלי כמו שהוא היה באמת. הוא היה בן אדם נפלא. תהיה חזק, תהיה חזק. איך אתם הכרתם את אבא שלו? אנחנו שכנים, אנחנו גרים לא רחוק, באנו להשתתף בצערכם. סליחה, איפה הנוחיות פה? זה דלת שנייה משמאל. תודה. מישהו רוצה קפה? אני אכין. אני אעזור לך. גדי, עושי במטבח וגדי בשירותים. נו? נו, בוא נסתלק מפה, שכחת סלע קיומנו? מה נגיד לאוסי ודודו? נגיד שדודה חנה מרגישה לא טוב. אנחנו נזור. מה, אתם הולכים? כן, דודה חנה מרגישה קצת לא טוב. שלא תדעו עוד... שלא תדעו. איזה אטליז, איזה... גדי. דודה חנה. נפטרנו מהם. כן, עכשיו מה? מה עם הזקנה? צריך לשים אותה איפשהו. בוא נשים אותה ליד הסופר. דפנה, מה קרה לך? יראו אותנו. לא, התכוונתי מסביב, במה שנכנסו את המשאיות. את יודעת איזה סיבוב זה עכשיו? פפפפפפ, לאן זה? שלום אדוני, ערב טוב. למה אתם משאירים כאן את הזקנה? איזה זקנה? מה זה? לא שלנו. 26 למוקד, תפסתי 2 זורקים זקנה. גוד, קיבלתי. תעודת זהות? מה? למה תעודת זהות? מה? כבר שבועיים אנחנו עושים כאן מערבים. מה זה פה מזבלה? אנשים זורקים כל מה שבא להם? לפני שבוע תפסתי 2 זורקים מכונת כביסה וכיסא במבוק. אין דבר כזה להשאיר ברחוב. למה מי ייקח אותה? אני? תחתום כאן. 360 שקל? על מה? תוך 60 יום, אחרת זה הצמדה, ריבית, עיקולים, בית משפט. לא כדאי, תאמינו לי. פעם ראשונה, בחייך, אנחנו בחיים לא זרקנו נייר על המדרכה. תחתום כבר. לא חותם. 26 למוקד, תביא לי ניידת. הוא חותם! בסדר גמור. זה חרא של מדינה. אני רוצה לישון שנה. איזה סיוט זה היה. לפחות נפטרנו מהשניים מהם. נפטרנו מהם, אבל קיבלנו את הזקנה. לא נורא, מחר בבוקר ניקח אותה לאיכילוב והכל יחזור להיות כמו שהיה. תזכירי לי למה עשינו את כל זה? משהו עם סלע קיומנו. זה... את רוצה לאכול משהו? הלו? שלדעתי אין שם אף אחד. זה עד שיצאנו מזה בחיים. מה עכשיו? לאן נעלמתם לנו? יוצאת מהמצרך מה אני אומר לי שהלכתם. מצחיקים אתם, שכחתם את השקיות. לאן נעלמתם? לא תחלת, בשביל לא טוב. אז ככה הולכים בלי להגיד כלום. שטויות, לא נורא, לא קרה כלום.
אז מה את עוד? את מרגישה יותר טוב? כן, הרבה יותר טוב. טוב, נשתה קפה, אני אשים מים. אז מה דווקא, את עושה משהו לאכול? אולי נזמין משהו מבחוץ? יש פיצה. פיצה, מתאים לי פיצה, איך מתאים לי פיצה? קר, לא נורא, אני אשים במיקרו, יש מיקרו? דדי, איך זה אין לך מכונת קפה? לא מתאים. מדיח, אין לכם מדיח, מדומה. גם אני רוצה פיצה אחת. כמה כל אחד רוצה? 1, 2? מי עוד רוצה קפה? החלב טרי, גדי? תשמעו, אנחנו קצת עייפים. באמת? אז למה לא אמרתם? דודו, הם עייפים. כן, לא נורא. נדבר מחר. טוב, אז... נדבר מחר. היה מה זה כיף. תודה. כיפק. תודה. ביי. למה שלא נקפוץ לניסים ונופר? מתאים לנופר וניסים. יאללה, להתראות, ביי חבר'ה. ביי. ביי. עזבי, אל תגידי כלום. אני רק רוצה להבין, לא רוצה לשמוע. למה לא אמרת שאנחנו עייפים מההתחלה? זה בדיוק מה שלא רציתי לשמוע.